הכרנו דרך חברה משותפת שלנו. זה היה סוג של בליינד דייט. הוא הציע לי באמצע החוף, זיקוקים. אני ידעתי שמאוד חשוב לי לערוך חופה יהודית וחתונה יהודית. דבר כזה, אני יודעת שזה פעם בחיים, ובסופו של דבר נכון שאנחנו חילונים, ואנחנו לא כל כך קרובים לדעת, אבל אנחנו בשורש שלנו יהודים. זה בא מהשורשים שלי. ופה נתקלתי בבעיה שצריכה להוכיח שאני יהודיה. שכל חיי, מגיל אפס, ידעתי שאני יהודיה. הכרנו את ארגון שורשים דרך צוהר, הם הכווינו אותנו. לנו פגישה יחסית מהר וגם קרוב לבית, קרוב בערב, לבית, אחרי כן. עבודה. מאוד נוח וגמיש. זהו, פגשת לנו את אברהם, בחור מאוד נחמד. ישבנו, הציע לנו לשתות, לאכול. הוא היה כזה נחמד, שהוא פשוט הגיע לחדרה, מראשון. אנחנו היינו בשוק. צריך גם לציין שרב אברהם הוא דובר רוסית, שזה בעצם מאוד מקל על אמא שלי, שהיא לא כל כך מדברת עברית. הוא ישב עם סבתא, היא סיפרה לו למשפחה, שתו תה. מאוד התרגשנו. במקרה שלנו נלחמנו שנים על גבי שנים בארגון שורשים של צוהר. באמת סוף סוף הרגשתי שעובדים שם אנשים שיודעים מה הם עושים. התבקשתי באמת להשיג את כל המסמכים, צילומים, שגם הפעלתי את אמא שלי, שהיא גרה בחול. זה שהם יודעים לקחת את החומרים שיש לנו, ולהגיד, אוקיי, חבר'ה, מה שחסר לכם, נלך לכל העולם, נשיג, אם זה בתי כנסת בחול, אם זה בתי קברות, אם זה רישומים, אין לי מושג מאיפה הם משיגים את מה שהם משיגים. הוא מצא על המשפחה שלי דברים שאנחנו בעצמנו לא ידענו. הוא בנה עץ משפחתי. עד סבא, רבא, רבא וסבתא, רבא, רבא של ילדים שלי. תוך חודש כבר היה לו אישור יהדות. מישהו פה בא לעזור ועושה את זה חינם. השורשים של צוהר חשוב לתרום להם כי הם עושים בשבילנו כל כך הרבה שאולי בעצמנו לבד לא היינו מסתדרים. צילמתי את זה, העליתי את זה לאינסטגרם. אותי רגש בחתונה חופה, הרגע הזה שאני אשבור את הכוס. הוא בא לשים לי את היומה. זה היה רגע מאוד מרגש. אחרי שעברנו את כל הנושא, אני אגיד שזה היה... קלי קלות. קלי קלות.